שלום אהובים שלי, קטנים וגם גדולים, מאזיני התסכיתים של דודה רוטמי. היום אספר לכם סיפור שנקרא חברים מחלומות עוזרים לחברה בצרה. כתבה רוטמי, מספרת דודה רוטמי. יום אחד יצאתי אל המדבר. זה היה קול מרחוק ששמעתי קורא בשמי. רוטמי, רוטמי, מזמין אותי לבוא אליו. לא הכרתי את הקול, ובכל זאת הוא נשמע כמו של מישהו קרוב, קולו של חבר. אז על ראשי חבשתי כובע, לרגלי נעלי, בקבוק מים זקים, והנה אני הולכת בדרכים. על פניי חולפים עצים, שיחים, מעליי העננים שתים ומשתנים, והרוח כבר נושקת נשיקות חמות של המדבר המתקרב. את השבילים לא הכרתי, אבל רגליי ידעו להלך בהם בבטחה. הקול המרוחק שוב קורא בשמי, רוטמי, רוטמי. ואני הולכת לעברו, מתקרבת, סקרנית. מי זה? מה הוא רוצה ללחוש באוזני? עכשיו אני כבר במדבר, סביב עצים בודדים, בעלי עלים קטנים ושיחים סחופי רוח. הקול שקורא בשמי כבר ממש קרוב, אני מחישה את צעדיי. לפתע נגלית לעיניי באר, עגולה, גדולה מאוד, ואנשים באים אל הבאר, ממלאים קדים במים. הקול של חברי קורא אליי מתוך הבאר ממש. מי זה יכול להיות? חבר שחי במים? אני כבר רצה, ממהרת להגיע אל פי הבאר. האנשים מחייכים אליי, מניחים את הקדים על הראש וחוזרים לביתם. אני מתקרבת אל הבאר, מציצה למטה, מסתכלת על המים. שקט. רק העננים ודמותי משתקפים במים. אני כאן, הגעתי, מי זה שקרא בשמי? שקט, דממה, פני המים כמו מראה. אני מחכה, וההתרגשות גדולה. מעולם לא הייתה לי כזו הרפתקה. פתאום, מאמצע הבאר, משהו קטן כהה מופיע, ומסביבו אדוות אדוות, עיגולים עיגולים עיגולים, מקמטים את פני המים. לי זה נראה כמו קצה של אף, וחיוך גדול נמרח על פניי. זה הצב, צבי צב, צב המים, שחי בבאר שבמדבר, חברי מהחלומות. הנה האף המחודד, העיניים הטובות, הפה הקווי, הצוואר הארוך ושולי השריון. הוא מביט בי, ממצמץ בעיניו, ולפתע פניו מוארים בשמחה. הפה נמתח לחיוך, הנחיריים מתרחבים, המון קמטים מתגלים מסביב לעיניים. צבי צב, חברי, הוא כבר כמעט בן 200. חברה אהובה, הוא קורא לעברי, תודה שבאת עד לכאן. ומיד ניגש לעצם העניין. יש לי חברה שזקוקה לעזרתנו, אז לא נתמהמה ולא נשתהה ולא נבזבז ולו רגע אחד.
מיד נצא אל הדרך. בעוד דקותיים יגיע לכאן חברי הטוב גולי. הוא ייקחך אל עץ האשל הגדול. ואתה, חברי, איך תגיע אתה? אני שואלת. אני אעשה את המסע בשחייה. הייתי קצת מופתעת. הבטתי סביב, ראיתי רק חול ואבנים. אני אעשה את המסע בשחייה מתחת לפני האדמה. שם זורם נחל תת-קרקעי. הו, הנה הוא הגיע, גולי, בדיוק בזמן. אני מסובבת את ראשי, ומאחוריי עומד גמל, גבוה והדור. את עיניו מאתרים ריסים ארוכים ארוכים, ועל גבו לא אחת, אלא 2 דבשות. שלום גולי, נעים לי להכיר, אני אומרת. תודה שבאת עד לכאן, אומר לי הגמל. הוא כבר מקפל את רגליו הקדמיות, ואז את רגליו האחוריות, ומתיישב על החול. תעלי על גבי, התיישבי בין 2 הדבשות, ונצא לדרך. ההתרגשות גדולה. מעולם לא הייתה לי כזו הרפתקה. אני מתחילה לטפס. אני קטנה, וגולי הגמל גדול ממני פי 10. אל תדאגי, אני חזק, ובשבילי את קלה, כמעט כמו נוצה. טיפסתי והתיישבתי, קצת מתנשמת. תחזיקי חזק בדבשת הקדמית. ואז הוא נוטה קדימה ומיישר את רגליו האחוריות. אני מטלטלת, תחזיקי חזק, הוא מזכיר לי, ועכשיו מיישר את רגליו הקדמיות ומניף אותי אל על בין 2 דבשות. ההתרגשות גדולה. מעולם לא הייתה לי כזו הרפתקה. ממרומים מנפנפת שלום לחברי הצב. הוא כבר צולל, ופני המים אדוות אדוות, עיגולים עיגולים עיגולים, בועות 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 בועות. אל הדרך אנחנו יוצאים. גוני אץ מדלג, מכיר את דרכי המדבר כאת כפות רגליו. אני גבוה בין דבשות, יושבת מקפצת, והדרך נפרסת לפניי. צבי צב אי שם במעמקי האדמה, שוחה את דרכו בנחל תת-קרקעי. כולנו ממהרים, הלאה אל עץ האשל הגדול. כל כך מיהרנו לצאת לדרך, שלא שאלתי על מה ולמה. מי החברה ולאיזו עזרה היא זקוקה? דילוגיו של גולי מהירים, והרוח שורקת באוזנינו. איני מטרידה אותו בשאלותיי, רק נותנת לסקרנות לגדול. הגענו. ההתרגשות גדולה. מעולם לא הייתה לי כזו הרפתקה. גולי מסמן לי להחזיק בדבשת הקדמית ולשלשל את גופי למטה. הוא מרים רגל אחת כמו מדרגה.
אני נחה עליה לרגע, משחררת את האחיזה בדבשת וקופצת אל החול החם והרך. מתחת לעץ האשל הגדול מפכפכים המים. מעיין נובע במרווח שבין שני סלעים. חברי צב מופיע, מבצבץ מתוך המים. הנה האף המחודד, העיניים הטובות, הפה הקווי, הצוואר הארוך ושולי השריון. בדיוק בזמן. אנחנו כאן, אומר צב. הגענו. הוא קצת מגביר את קולו. לוטי, אייך. נדמה לי שאני מבחינה בדאגה. הוא מסתכל עלינו ואומר, אני מקווה שלא איחרנו את המועד. אני יודעת בלב שלי פנימה שלא איחרנו, שהגענו בדיוק בזמן. שקט, דממה, רק רחש המים ולחש העלים. אנחנו מחכים. אני כאן. קול חלוש נשמע, ליד גזע העץ. שלושתנו מסיבים ראשנו, לוטי שוכבת שרועה, ראשה מונח על אבן ועיניה עצומות. לוטי היא לטאה גדולה יפהפייה, בצבעי ירוק כחול. הבית שלה במעיין שמתחת לעץ האשל הגדול. היא וצב חברים כבר המון שנים. פעם הוא שוחה במעמקים ומבקר אותה, ופעם היא שוחה בנחל התת-קרקעי ומבקרת אותו בביתו, שבבאר העגולה והגדולה. יום אחד לוטי לא הגיע לביקור. צב חיכה יום, יומיים, 3, שבוע, אז כבר לא חיכה ושחה מהר אל המעיין שלמרגלות עץ האשל הגדול, לבדוק מה נשמע. הוא מצא את לוטי כאובה, עם חום גבוה ורגל נפוחה. אויה, קוץ נתקע בכף רגלה, ננעץ ולא יצא. צב ניסה למשוך את הקוץ עם הפה, ולא הצליח. גולי התכופף ממרומים, ועם השיניים ניסה ללכוד את קצה הקוץ, אך לא הצליח. צב חשב, ואז חשב עליי, כי לי יש 2 ידיים ו10 אצבעות עדינות, ובקצה כל אצבע ציפורניים. הוא היה בטוח שאני אציל את המצב. ניגשתי אל לוטי, התיישבתי לצידה. היא פקחה לרגע עיניים, חייכה חיוך רפה ונאנחה. בשבילי זה ארך בדיוק 1 מהירה. תפסתי את הקוץ בקצה 2 אצבעותיי ומשכתי, וזהו, הוא נשלף מתוך רגלה. לוטי הסתכלה עליי מופתעת. גולי השמיע קולות של הקלה. צב חברי לא ידע נפשו מרוב שמחה. רקד וקפץ ודילג ושר. לה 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 לה, ידעתי. הוא צחק. עכשיו הוא עוזר ללוטי להגיע לבריכה. היא מחליקה וצוללת למים הקרירים. צב כבר במים. אני משילה בגדיי וצפה בבריכה. גולי טובל רגליו ולוגם. שמחת חברים שבמים. בזמן שכולנו
מתיזים מים, צוחקים, רוקדים ושרים שירים של שמחה והקלה. בגוף שלי יש התרגשות גדולה, כי מעולם לא הייתה לי כזו הרפתקה.